שמי אראלה קרסנטי, ואני מנהלת את התחום של מייקרוסופט אופיס בגורמת ישראל. אנחנו משיקים את היין החדש, המסמכת פתעמות, שהגיע אליכם לפני יומיים, יומיים. אנחנו משיקים את זה בטכנולוגיה חדשה שנקראת לינק, שמאפשרת לנו גם לבצע את ההשקה הזאת, גם לראות את הנוכחים כמו שאתם רואים סביב שולחן מלא, גם מאפשרת לכם ככה תקשורת פנימית ביניכם בקומיוניקטור הפנימי. אנחנו פעם ראשונה שמשיקים יין וטכנולוגיה, זה שילוב מעניין, זה שילוב מפלא. יקב טטרברג 1870, הוא מוסיף לחדש כ-140 שנה, ואנחנו גאים להיות החלוצים והמובילים גם בתחום הדיגיטל בישראל. אני רוצה להודות למייקרוסופט על השיתוף פעולה ועל האירוח היפה, כי אני חושב שבלעדיהם לא היינו יכולים לאפשר את האירוע הזה. אני רוצה לאחל לכם שנה טובה ובריאה והרבה חידושים מיינות טטרברג 1870. תודה. ברוכים הבאים להשקת יין שירל 2009 החדש שלנו. ייצור של יין זה לא עבודה של אדם אחד. אני אומנם העינן ואני יושב פה ומציג את היין, ויש הרבה מאוד אנשים שהם תרמו לאיכות של היין, כמובן הקורמים, העובדים, אבל חשוב לי להזכיר את עמיתי, את אוליביה, שירז 2009. מגיע, הקרן עצמו הוא קרן שמגיע מאזור של השומרון, קרן שנמצא בתוואי נחל בשומרון. תנאי הכלי של האזור, בכלל באזור השומרון, אנחנו יודעים שיש לנו ימים אמנם חמימים, על הלילות מאוד מאוד קרים, והאיכות בתנאים הללו, איכות מאוד טובה שמאפשרת בעצם לענבים להתפתח במהלך היום, לעשות הפסקה כמו שאנחנו זקוקים בלילה, ולכן כשמגיעים לתציר הם רעננים ועוצמתיים ביותר. בסך הכל אנחנו מדברים שם על פחות מטון לדונה. כאשר אנחנו דוצרים את הענבים, אנחנו רעילים, מאוחר, עם הגעת הענבים ליקב עצמו, לאחר ריסוק עדין, היין בעצם עובר תהליך שנקרא השריה קרה, בכדי בעצם למסות צבע עדיין במדיום הפנימי שלו. לאחר מכן היין עבר את התסיסה האלכוהולית בטמפרטורה של 26 מעלות. עם סיום התסיסה הזאת, היין גם שהה על גבי הפקות, כמות גדולה יותר לרכך את הפנינים שלו, ולאחר מכן עבר התבגרות של 18 חודש וחביות. כפי שאפשר להתחיל, צבע היין הוא צבע מלא ומרקים מאוד. השוליים שלו ממש גלגלים אדומים, צבע מאוד מאוד מציין את האזור ואת הזן עצמו. פטל, קטקטיל, פירות אדומים, כמובן שברקע אנחנו מרגישים את התרומה המאוד אדומה, מאוד לא משתלטת, של החביות. יין מאוד מאוד רך, עם טעם ארוך, גוף מלא. אחד הדברים שמאוד מאוד היו חשובים לנו ביין הזה, זה באמת לגמור ושיהיה סיומת מאוד מובהקה. לא תופסת את הפה, מאוד מענה, מזמינה באמת את הלגימה הבאה. חברים ואורחים.